אחרי שיצרנו את המצגת ושמנו את כל הטקסטים, התמונות, האנימציות וכולי שרצינו, אנחנו יכולים לגשת ולהציג אותה. כדי לעשות את זה אנחנו הולכים כאן למטה ללחצן הצגת שקופיות, ואז היא תופסת את כל המסך ואנחנו יכולים לעבור משקופית לשקופית על ידי לחיצה על הלחצן השמאלי של העכבר. כל לחיצה נוספת תחשוף למשל אם יש אנימציה, היא תפעיל אותה ותחשוף את הטקסט, תפעיל את האנימציה השנייה ששמנו כאן ובסוף תעבור לשקופית נוספת. כשמגיעים לשקופית האחרונה של המצגת, אז לחיצה נוספת על הלחצן השמאלי של העכבר להתקדמות מובילה אותנו למסך הזה שכתוב למעלה סוף הצגת השקופיות, לחץ כדי לצאת. אז אנחנו לוחצים שוב וחוזרים אל שולחן העבודה שלנו. עכשיו אנחנו יכולים גם לשנות את המעברים בין השקופיות. כדי לעשות את זה אנחנו הולכים ללשונית מעברים כאן למעלה, ואז נפתחות בפנינו מגוון של אפשרויות למעברים בין השקופיות. אז למשל נבדוק מה עושה האפשרות של דחיפה. אנחנו רואים שעכשיו זה קיבל אנימציה כזו. אפשרות אחרת, ואם נלך עכשיו לשקופית אחרת שאנחנו רוצים לשנות את המעבר שלה ונבחר לה, נראה טיפה למטה, נבחר לה את המעבר הזה, ועכשיו אחרי שבחרנו את המעברים אנחנו יכולים גם להוסיף צליל שישמע ברגע שתופיע השקופית הזו. בואו ננסה את זה על השקופית הזו, ניקח צליל של מכונת כתיבה למשל. ועכשיו בואו נראה מה יוצא, נלך שוב ללחצן הצגת שקופיות ונעבור לשקופית השנייה, זה היה הצליל של מכונת הכתיבה, ולשקופית השלישית, והסתיימה המצגת.